על פי ארגון הבריאות העולמי, יותר מ2 מיליון איש מתים בכל שנה ברחבי העולם מצריכה עודפת של נתרן, מלח. אז מה עושים? שלום, אני פרופסור יהודה אדלר, קרדיולוג מומחה, ויו"ר האיגוד הקרדיולוגי האירופאי למחלות שריר וקרום הלב לשעבר. מחקר חדש שפורסם בימים האחרונים וסקר עשרות מאמרים מחקריים בנושא, מצא שההפחתה של נתרן במשך 6 חודשים בלבד הצליחה להוריד משמעותית את הסיכון הן למחלות לב, הן לשבץ מוחי אירועים מוחיים והן למחלות כליה. מסקנות המחקר החדש שהתפרסם היו ידועות לנו, הרופאים. הבעיה היא שלציבור הרחב, כלומר לכם, אין מספיק מודעות לסיכונים הבריאותיים הכל כך חמורים של עודף נתרן במזון. והאמת, אני לא מאשים אתכם בזה. מחקרים בנושא מראים שלמעלה מ97% מהאוכלוסייה פשוט לא מודעים לבעיית הנתרן בתזונה, או פשוט מזלזלים בנושא. על פי איגוד הלב האמריקאי, כ70% מהנתרן שאנחנו מכניסים לגוף שלנו בא בכלל ממזונות ארוזים ומוכנים, לא מהמלח השולחני שאנחנו מוסיפים לתבשילים שאנחנו אוכלים. אז מה עושים? עצה ראשונה, רשמו לעצמכם את צריכת הנתרן היומית שלכם ב24 שעות, לא מסובך. ככה תבינו מה מצבכם ואיפה אתם יכולים להשתפר. עצה שנייה, השתדלו לאכול פחות מזון מעובד ומתועש, כזה שמגיע מוכן בשקיות מהמפעל. אלו מכילים בדרך כלל כמויות אדירות של נתרן. ועצה אחרונה שלישית, שהיא הכי חשובה, לא משנה בלי כמה אתם, מה ההיסטוריה הרפואית שלכם, מה ההיסטוריה המשפחתית שלכם. גשו לקופת החולים ובקשו בדיקות מעקב ללב. כקרדיולוג ותיק, אני ער ליותר מדי אנשים צעירים שיום אחד פשוט נופלים ולא קמים. בדיקה פשוטה, שאפילו לא תעלה לכם שקל אחד, תוכל להציל את החיים שלכם, וזה מאוד חשוב.